שלום לכולם, אני דוקטור מיכל שפירא, ואני אדבר איתכם על המפץ הגדול של האנושות בשנת 2020. אין ספק שמה שעברנו כאן השנה הזאת, זה בעצם משהו שיכתב בדברי ההיסטוריה והאבולוציה. מעניין מה דרווין היה אומר על זה, אם הוא היה נדרש לשכתב את ההיסטוריה, כולל 2020. אנחנו יודעים כבר שנים שאבולוציה, פסיכולוגיה אבולוציונית וכמובן גם האבולוציה ברמה של ההישרדות האנושית וגם של בעלי החיים כמובן, דיברה תמיד על ההתערבות של הטבע. שינויים בטבע הכתיבו למינים השונים, כולל בני האדם, שינויים על מנת לשרוד ועל מנת להמשיך להתפתח. יחד עם זאת, אנחנו מדברים הרבה מאוד בשנים האחרונות, גם על המהפכה הטכנולוגית ועל המהפכה הדיגיטלית, אבל מה לעשות כאשר שני הכוחות הכל כך חזקים האלה חברו להם יחדיו כדי לייצר ממש זעזוע ברמה של התפרצות טקטונית באנושות ובציוויליזציה. איזה שני כוחות? הטבע מצד אחד והטכנולוגיה מהצד השני. אז בעצם הטבע הוא זה שיצר את הזעזוע המשמעותי הרציני ביותר בשנה הזאת, נכון? החיידק של הקורונה, דבר שלא היה ולא נברא, לא שמענו עליו, לא חשבנו שאנחנו נחיה בימים של מגפה כזאת רצינית, חשבנו שאנחנו גמרנו לקרוא על זה בספרות, בספרים שאפילו הפסקנו כבר לקרוא אותם מזמן. אבל מה שקרה הפעם, זה שבעוד שכאשר, כשאנחנו קוראים את ספרי האבולוציה, אז אנחנו רואים באמת שהמינים ששרדו, הם כאלה שנאלצו על מנת לשרוד, לפתח לעצמם מה שנקרא אמצעים גופניים, פיזיים ופיזיולוגיים, על מנת באמת לשרוד בסביבה החדשה. כך אנחנו יכולים לראות שהדוב הלבן התאים את עצמו לצבעי הקוטב, לעומת זאת הדוב בצבעים האחרים התאים את עצמו לצבעים בסביבה שבה הוא נמצא, כך גם הזיקית, גם אחרים. ציפורים כדי לשרוד בסביבה יצרו לעצמם כנפיים, החתולים שצריכים לברוח לעץ יצרו לעצמם ציפורניים. כל זה מדבר על שינויים שהטבע הכתיב, שינויים גופניים. אבל מה שקרה השנה? פתאום מישהו כאן בא ואמר לנו, חברים, הטבע יצר כרגע זעזוע כזה שאתם לא יכולים להיפגש ואתם לא יכולים לדבר ביניכם. ומאחר ואתם בני אדם יצורים חברתיים, מטבע הצורך הבסיסי האנושי שלכם, מי יותר, מי פחות, אבל בסופו של דבר אנחנו יצורים חברתיים. ויחד עם זאת אנחנו גם זקוקים לקשר האנושי הרבה פעמים כדי לפתח גם את העסקים שלנו, כאנשי עסקים וקשרים בין מדינות וכו'. פתאום בא הטבע ואמר, חברים, כדי להמשיך לתקשר ביניכם, אתם עכשיו נדרשים לבצע קפיצת מדרגה ברמה הטכנולוגית. אבל מה עוד הוא עשה? הוא דילג על דורות. בואו נראה, בדרך כלל, אם אנחנו מדברים על טכנולוגיה וכל הנושא של ההתאמה למהפכה הדיגיטלית, אז אנחנו יודעים שישנם דורות, למשל, הצעירים שנולדו כבר לתוך עולם המסכים, הרבה יותר קל להם עם הטכנולוגיה, הם נולדו לזה, נכון? הדור מעליהם, הם מהגרים לצורך העניין. ויש לנו למשל את הבייבי בומרס, שזה דור שהוא, מה שנקרא, אנחנו כבר יודעים להגיד, שהוא לא חייב להשתמש בטכנולוגיה. אבל גם הדור הזה, גם אם הוא כבר בפנסיה והוא אפילו לא עובד, מה הוא עשה בליל הסדר השנה? פתאום הוא לא יכול היה להיפגש עם המשפחה שלו, והוא נדרש לעשות את ליל הסדר בזום. ולכן, גם ברמת הדורות, אנחנו יכולים לראות שהמהפכה הזאת, התנועת המלקחיים הזאת, שבעצם נוצרה כאן על ידי הטבע מצד אחד, והטכנולוגיה מהצד השני, יצרו זעזוע כל כך עמוק, שחייב את כולנו, בסופו של דבר, להיכנס עמוק עמוק ולשדרג את עצמנו ברמה הטכנולוגית. אז הטבע והטכנולוגיה, שניהם ביחד, בעיניי, החברות שלהם יחדיו, הם אלה שיצרו את המפץ הגדול של האנושות בשנת 2020. אנחנו היום מבינים שגם אם חשבנו שאנחנו אנשים שיכולים להסתגל לשינויים, תזכרו, אתם צריכים להסתגל בעיקר לדבר אחד, הקבוע היחיד הוא השינוי. שדרגו את עצמכם מבחינה טכנולוגית. קודם כל כאנשים, כבני אדם, זה המפתח לקשר שלנו עם הסביבה שלנו בכלל. אבל יחד עם זאת, כל בעלי העסקים היום מבינים שכל עסק נדרש היום לשדרג את עצמו
בזירה הדיגיטלית בצורה משמעותית ביותר. ואם ידענו את זה עוד לפני המפץ הגדול הזה של הקורונה, היום אנחנו מבינים שכל מנעדי הלקוחות שלנו, החל מהילד הקטן שרואה את המורה שלו בכיתה א' בזום, ועד הסבא והסבתא שנדרשים לראות, לדבר עם הנכדים שלהם בזום, למדו לצרוך את הטכנולוגיה. הם גם לא יכולים להגיע כבר לעסקים שלכם. ולכן, אפילו אם חשבתם עד עכשיו שאתם יכולים, מה שנקרא, להיות חלק מהייחוד שלכם, הוא באמת הקשר הישיר שאינו קשור לטכנולוגיה, היום יותר ויותר לקוחות, צרכנים ומקבלי שירותים יצפו מכם לדעת, לתת להם את האפשרות לתקשר אתכם באמצעות הטכנולוגיה. ולכן אתם חייבים לקחת את הדבר הזה על עצמכם ולהבין שאתם חייבים לפתח לעצמכם, ולא משנה באיזה עסק אתם פועלים ומי הוא הקהל שלכם. אתם צריכים להתאים את עצמכם אליו גם ברמה של האסטרטגיה הדיגיטלית שאתם למעשה מגבשים לעצמכם בתקשורת שלכם מולם, מול כל אחד מקהלי המטרה הזאת. והדבר החשוב ביותר, תשמרו על עצמכם. תודה.